אחד הדברים החשובים ביותר זה למנוע מחלות. הרי זה לא חוכמה לקבל מחלה ואז לטפל בה. חשוב לדעת איך אנחנו מונעים היווצרות של טרשת עורקים, כלומר חסימה של העורקים, ושל התקפי לב, של אי ספיקת לב, של אירועים מוחיים, של מחלות כלי דם של הרגליים ועוד. ולכן התחום הזה של רפואה מונעת ראשונית, כדי למנוע היווצרות של מחלות לב, הוא התחום, להערכתי, החשוב ביותר. יש גורמי סיכון שאנחנו לא יכולים לשנות אותם. אני לא יכול לשנות לכם את המשפחה. אז אם יש סיפור משפחתי, יש סיפור משפחתי. גם את הגיל אני לא יכול לשנות, וגם את המין אני לא יכול לשנות. אבל אני יכול לטפל בסוכר, אני יכול לטפל בעישון, אני יכול לטפל בלחץ דם ולאזן אותו. בקולסטרול, שומנים בדם, בוודאי שאני יכול להוריד אותם. ולמעשה, באופן עקיף, אני גם מטפל בגנטיקה. ולכן על ידי איזון של אדם גורמי סיכון לנורמה, ואנחנו יודעים בדיוק מה הערכים לכל בן אדם שמתאימים, אנחנו למעשה מצילים חיים. אנחנו גורמים לכם להיות יותר בריאים, או לא לקבל בכלל בעתיד התקפי לב, או בוודאי לדחות אותם, ולתפקד כאנשים בריאים ותקינים גם בגילאים מאוד מאוד מבוגרים. איזון גורמי הסיכון כבר מגיל צעיר הוא קריטי לעתידנו.